פסגת הטיסה שלך מבחינת מטוסי קרב, אולי אחת הפסגות של חיל האוויר, הוא מטוס המח 2 הראשון, פי 2 מהירות הכל, והמטוס הצרפתי המתקדם ביותר, והמטוס הראשון שקנו 3 טייסות בו זמנית, מטוס המיראז'. קנו בהתחלה נחשב 2 ואחר כך עוד אחת. קנו מההתחלה 3 טייסות, לקח זמן פשוט, אתה יודע, להצטייד בכל המטוסים, למלא את הסדק. ממתי אתה טייס מיראז'? אני מיולי 1963, אחרי שנה הדרכה בבית ספר לטייס, באו, הציעו לי ללכת לטוס על מיראז', כמובן שמאוד התרגשתי ושמחתי. היה לי הכבוד להיות צעיר טייסי המיראז' באותו זמן. בין השאר, יפתח ספקטור כותב בספרו רם וברור, על השיר שכתב ידידי ארנון לבנת, איך קרה שסגן ליס עלה למעלה, והייתה התרגשות גדולה, למה? כי לפני זה המיראז' הגיע מטוס חד מושבי בלבד, והיות וזה מטוס חדש ומאוד קשה להטסה, אז קורסים לפנינו נסעו לצרפת לאיזה שבועיים שלושה לטוס על הדו משאבי, בצרפת היה להם דו משאבי. כן. כשאני הגעתי לטייסת, שטופר היה מפקד הטייסת, אבנרי היה עברי, סגן סמ"ק א', טרנר, קצין הדרכה, אמרו, יש לנו כבר קורס ניסיון, 3-4 קורסים לפניכם, או 3, ניתן לכם תדריך ותטוסו לבד, וזה מה שהיה. אבל ידידי ארנון לבנת כתב אז את השיר שאני אסע לצרפת וכן הלאה. אבל זה באמת, היחס למיראז' היה אז כמו שהיום מתייחסים ל-F-35. וואו. כל חיל אוויר טס פה, חיל אוויר טס איפשהו בסטרטוספירה, שני מח, שני טילים אינפרה אדום, טיל אלקטרומגנטי, מטוס עירות, בכל מזג אוויר, יום ולילה. באמת אז היה קפיצת מדרגה משמעותית ביותר. ממש, כן, חלומו של טייס הקרב. נכון. תתאר את המיראז' רגע. המיראז' מצד אחד הוא היה מטוס, נקרא לזה קומפקטי, וגם כשלמדת לטוס עליו, תיזהר. אין בעיה. כשלמדת לטוס עליו, הוא היה מטוס שהוא ישב אליך טוב, גם מטוס בטוח, יחסית. ויחסית, גם הייתי אומר, בסופו של דבר, די קל להטסה. כמובן שצריך ללמוד, אבל באמת מטוס שידע בזמנו לעשות מגוון רחב של משימות, גם אוויר-אוויר וגם משימות אוויר-קרקע. וכפי שבא לביטוי בששת הימים, יותר מאוחר הגיעו מטוסי התקיפה, הסקאיוק והפנטום שלקחו את משימות התקיפה, ובהמשך הוא התחיל לרדת מגדולתו ושימש כמטוס לקרבות אוויר, ובין השאר הטייסת קיבלה תפקיד שנקרא לזה טופ גן. טייסת אגרסור, כן. טייסת שאנחנו אימנו את חיל האוויר בקרבות אוויר. תודה רבה לך, אורי ליס.